סיימנו את הפרק הראשון של הקורס. למדנו קצת על היקף הידע של הציבור, על המדע ועל המושגים אוריינות מדעית ולמידה לאורך החיים. תהינו לשם מה להנגיש את המדע לציבור ומהי החשיבות של תקשורת המדע. פגשנו חוקרים וחוקרות בכירים לצד אנשי תקשורת ושמענו מהם כמה נימוקים חשובים. הם התייחסו לחובה המוסרית של המדע לחברה, היות והם מדענים ומדעניות מתבססים במידה רבה על כספי ציבור, יש לציבור זכות להבין את ממצאי המחקרים שהם מומנו בכספים הללו. הוזכרו גם מטרות ארוכות טווח, כמו עידוד צעירים לבחור בקריירות בתחומי המדע והטכנולוגיה. אבל למה מדענים ומדעניות בוחרים בעצמם להשקיע בפעילויות של תקשורת המדע? לפעמים הם רוצים לספר סיפורים כדי להפיץ את הקסם של המדע או לקרב לבבות ולגשר על פערים. פעמים רבות הם רוצים לקדם ידע אמין בקרב הציבור על תחומים ספציפיים כמו שינה, אבולוציה או שינוי האקלים. ישנן גם סיבות תועלתניות כמו רצון לקבל מימון למחקרים, חשיפה ולקדם שיתופי פעולה. שמענו מהמדענים שתקשורת טובה עם הציבור מועילה גם למחקר עצמו. כך למשל למדנו שגם חוקרי סביבה יכולים ללמוד מהידע והניסיון של החקלאים. דיווחים על ערנות נמוכה של תלמידים משעות האפס הובילו למחקר על שעות שינה של ילדים ונוער. לבסוף, יש חשיבות לכך שסטודנטים למדעים יפתחו מיומנויות של המאה ה-21, ובהן תקשורת יעילה עם גורמים שונים, לטובת פיתוח הקריירה שלהם עצמם. ואם אתם מרגישים שזה משהו שחלק מאיתנו פשוט נולדים איתו וחלק לא, כדאי שתחשבו שוב. ניתן ללמוד ולפתח את כישורי תקשורת המדע שלכם עם הניסיון והתרגול. כך שהגעתם למקום הנכון, ואנחנו נתראה בפרק הבא.